אתה יודע על מה אני מדבר? אני יודע, אני לא מדבר אבל. למה אתה לא מדבר? וישבתי בכלא, באשמתי ולא באשמתי. זאת אומרת, אז אתה במקרה, זה מפחיד. במקרה נפלת עליי, אנצו אותי ו... ואתה המשכת את הגלגל. המשכתי את הגלגל והאשימו אותי לפני שהמשכתי את הגלגל ואחרי שהמשכתי... מותר לי לחבק אותך? לא. כי אני לא מאשים אותך. בסדר, גם הוא הבנתי, תודה. אני לא מאשים אותך. עכשיו, אתה מדבר, אתה עברת איזה בישיבה? לפני, של תלמוד תורה. בתלמוד תורה, גם אני עברתי בתלמוד תורה. עכשיו, יכול להיות שעברנו תותו אחד. אתה מכיר אחד... הייתי גר בירושלים, לא בית שם. לא, אוקיי, בירושלים. אז גלנתי סאטנו ויסטיגנר. לא, כל הנדיזים חיידורים. איך הוא גלנתי סאטנו? בסדר, אבל אנחנו רואים, יש עוד המון. יש הרבה, יש המון דברים, יש דברים שאני יודע, האנשים שעשו לי איזה היום מאושפזים. מה זה מאושפזים? טיפלתי בהם לבד. טיפלת בהם לבד, למה? למה? כי הלכתי למשטרה להתלונן, אמרו לי, אז תביא לי את הכתובת, תעודת זהות שלו. וכשהלכתי לרב... אתה צריך לעשות את תעודת זהות שלו. אז אני אומר, צעק עליי את כיוון השני. מה זאת אומרת, צעק עליך את כיוון השני? כאילו, מה, אתה לא מדבר, אתה לא מבייש להגיד כאלה דברים, אתה לא יודע, אתה לא פה שלא שם. כן, באתי לבן אדם, באתי לבן אדם, אמרתי לו, או שאתה הולך לטיפול, לטפל בעצמך, היום, אחרי שנהיה גדול, וזה קל, באתי לבן אדם, אמרתי לו, או שאתה הולך לטפל בעצמך עכשיו, ואני רוצה תעודה שהלכת לטפל בעצם מישהו, או שאני אטפל בך. ואלה שהלכו, טיפלו, ואלה שלא הלכו, טיפלתי בהם. ויש לי שאלה, אבל זה הפחד הכי גדול היה לי כשהייתי ילד, תמיד אומרים לך גלגל. אתה מרגיש שזה שחרר אותך? רגע, איציק, אני מאוד פחדתי מהגלגל הזה. אתה יודע, אתה לא יודע שאתה בתוך הגלגל. אתה לא בא ומתכנן, אתה אומר, אוקיי, אני עברתי את זה עוד. זה במהלך החיים, כן? זה מאוד מעניין אותי כי אתה נוגע ברבדי נפשי. ולא סתם נפגשנו, אנחנו מאמינים, אני בלי בכין בשפר. קיקר. מה זאת אומרת, שאתה הרגשת לעשות את זה מתוך עשו לי אני גם יעשה? עשו לי אני גם יעשה, כשעשו לי לא קרה כלום, שאני אעשה לא יקרה כלום, כל מיני... הרגשת צער שעשית את זה? אחרי זה הרגשתי למה עשיתי את זה, כן. ובאותו זמן? באותו זמן לא הרגשתי כלום. עכשיו פה במקרה נפלת על הילד הלא נכון.